ברוכים הבאים, השעה בדיוק 8. כרגע אני רואה 16 משתתפים נוכחים. אנחנו נחכה קצת שיגיעו עוד כמה משתתפים, אז ברוכים הבאים למי שנכנס. המפגש יהיה כשעה, שעה ורבע. אתם מוזמנים לשאול שאלות דרך הצ'אט, אני כל הזמן מסתכלת עליו. ושיהיה לנו ערב נעים. אם למישהו יש שאלה, יכול לשאול בצ'אט. אני לא אכתוב כי אני צריכה להחזיק את המיקרופון, אז לא נוכל לעשות את זה בכתיבה, אבל בהחלט נוכל... עכשיו שומעים יותר טוב, נירית? את שומעת יותר טוב כרגע? אני מנסה ככה להחזיק את המיקרופון מאוד קרוב, ומקווה שזה עוזר. יופי, תודה. טוב, ניתן עוד דקה-שתיים ואז נתחיל. בינתיים, אם אתם מזהים מישהו מהתמונות, תגידו לי. אנחנו כבר מתחילים, הנה אני רואה שנכנסו עוד כמה אנשים. ברוכים הבאים. הנה עוד נכנסים, אז ברוכים הבאים לכולם. למיכל, לנעמה, נדיה אלן, לאוסנת, לרנין. סמה סמייל, אני לא בטוחה שאני יודעת שזה השם שלך, לטליה, לאורטל, לאסתי, לאתי רוזן, יפית, שאין לו מיקרופון אני רואה, ומוחמד, מרים, נירית, סיגל אלן, וסיגל דורי, וציפי. יופי, אז אתם נמצאים? ולכבודכם אנחנו נתחיל בזמן, ומי שישתלב, אז אנחנו נשמח מאוד. השיעור הוא היכרות עם המסגרת המושגית, סיור קצר בענן החינוכי ובקטלוג החינוכי. קצת נלמד על מאיפה הגענו למסמך הזה, מי כתב אותו, ואיך אפשר להשתמש בצורה יעילה, בכל התכנים שהכנסנו לענן החינוכי ולקטלוג, ואיך הקטלוג והענן החינוכי בעצם ביחד מהווים את מירב המידע שתוכלו לספק למורים שלכם. אז נתחיל. אנחנו מדברים על פיתוח כישורים וידע הדרושים ללומד במאה ה-21. אם תעשו חשבון, אז תראו שהתלמידים שהיום בכיתה א', הם יצאו בעשור השלישי של המאה ה-21 לשוק העבודה, ויחפשו עבודה, יצטרכו להסתדר עם המיומנויות שהם יפתחו בבית הספר. על פי מה שאנחנו יודעים, המכשירים השונים שבכיס שלנו, של תלמידים, של בני נוער, באמת משמשים יותר לצריכת מידע. ויש פער שאנחנו מדברים עליו, פער בין הצריכה של המידע, שהיא רבה מאוד, לבין היצירה של המידע. יש מידע שמגיע אלינו בדרכים שונות, לא כותב אותו בן אדם אחד, כותבים אותו בעצם כל אחד שיש לו חיבור לאינטרנט.
וכאשר אנחנו רוצים לדבר על פער, אנחנו אומרים יש פער בין הצריכה ליצירה, וזה אומר שלא מספיק אנשים יוצרים מידע, ומי שצורך את המידע לפעמים לא עושה את זה במיומנות הנדרשת, מכיוון שאנחנו נמצאים, כמו שאתם יודעים, בהצפה של מידע, ויש צורך לפתח כישורים מתקדמים. למי שאמרה שהיא מחוברת דרך הטלפון ולא שומעת, פשוט צריך להתחבר דרך מחשב כנראה. אנחנו מדברים גם על יצירתיות, לדעת להשתמש בכלים שונים ולעשות את זה באופן יצירתי. היום כמות האפליקציות רק גדלה והולכת, וצריך לדעת איך להשתמש בהם מעבר לחיפוש המידע כאשר אנחנו יוצרים מידע. וגם נדבר על היבטים נוספים. מדברים באופן כללי על הנושא של השתתפות. אם אתם מדברים על אזרחות דיגיטלית עם התלמידים ועם המורים שלכם, בוודאי אתם מדברים על השתתפות דרך הרשתות החברתיות, שהם עושים את זה גם בלעדינו. מערכת החינוך לא יוזמת את זה, אלא זה קורה ממילא בסביבה הטבעית. ואנחנו מדברים גם על ביקורתיות. ביקורתיות זה אומר לדעת לבקר את המידע שמשתמשים אחרים מעלים, לדעת אם הוא אמין, אם הוא עדכני, אם הוא רלוונטי, ומה המקור של המידע. היום מדברים על זה שכל מידע שנמצא באינטרנט יש עליו מידע נוסף, זאת אומרת מידע על מידע. מתי התמונה צולמה, היכן היא צולמה, נמצא כבר בתוך המידע של התמונה עצמה. זאת אומרת שהיכולת שלנו לבקר, אם אנחנו מגיעים לנתונים האלה, היא די גבוהה. אנחנו רק צריכים לדעת שהם קיימים ולהגיע אליהם. וביקורתיות כאיזושהי מיומנויות של המאה ה-21 שאנחנו יודעים שהיא מאוד נדרשת בעידן שלנו. אז בהיבטים האלה, זה החיבור למיומנויות של המאה ה-21. כל המיומנויות שאנחנו נדבר עליהן היום ונמצאות במסמך הן קשורות לנושא של השתתפות, של יצירתיות, של ביקורתיות. אנחנו אומרים גם שהמיומנויות האלה הן בסיסיות. אתם תראו שהטבלאות מתחילות בכיתה א', מסתיימות כרגע בסוף חטיבת ביניים, אבל בקרוב הן יפורסמו מיומנויות שקשורות עד כיתה י"ב, ואלה בעצם מיומנויות וידע בסיסיים במאה ה-21 שבלעדיהם בעצם לא ניתן להסתדר. איך אנחנו יודעים את זה? מסגרת המושגית שלנו נבנתה בהתאם למסמכים מגוונים. אנחנו מדברים על דוח הורייזון, שהוא בעצם מסמך שלוקח בחשבון את ההתפתחויות בשדה החינוך. אם זה דוח הורייזון שמתאים לכ-12, אז עד כיתה י"ב בכל העולם, כל החדשנות שמתרחשת, והוא מסמך גם שמנסה לצפות מה יהיו הטרנדים העתידיים, גם בטכנולוגיה וגם בחינוך וטכנולוגיה, בשימוש של מערכות חינוך בטכנולוגיה לקדם את המטרות שלהן. תוכניות לימודים בעולם, אנחנו סקרנו את התוכניות המרכזיות, אתם תראו במסמך מיושטר מדינות, וגילינו בעצם המון דברים דומים, ואותם הבאנו לתוך המסמך הזה. מבחנים בינלאומיים כמובן, ספרות המחקר העדכנית, השתמשנו בספרים עדכניים ובמאמרים, והאקדמיה האמריקאית למחקר, ה-NRC, הוציאה מבחר של מיומנויות, אתם תראו את זה בסוף המסמך, העמוד האחרון, יש שם את התרגום של האקדמיה האמריקאית, איזה מיומנויות נדרש, וזה גם כן מקור מאוד מאוד מתומך ומוכר בעולם. אם נדבר על דוח הורייזון, אנחנו לא נזכיר את כל המקורות, רק מעט מהם, אז אנחנו אומרים שיש בו טרנדים שמספרים לנו שבטווח הקרוב עד 2018, בבתי הספר ילמדו כתיבת קוד, זה לא יהיה משהו חריג. זה K12 עד י"ב. תהיה הרבה מאוד למידה מעורבת, blended learning,
זאת אומרת שמורים ילמדו גם אונליין וגם בכיתה, וישלבו את זה, כמו למשל דגם של כיתה הפוכה, שבוודאי כולם מכירים. ובטווח הבינוני מדברים על למידה עוד יותר שיתופית מהיום, למידה, גישות ללמידה אחרות, שהן נקראות למידה עמוקה, ואנחנו קוראים לה משמעותית אצלנו בארץ, ויש לנו גם שינויים בטווח הרחוק שכרגע אנחנו לא נתייחס אליהם. מה שנורא מעניין, הטרנדים מראים לנו בעצם מה כבר קורה בעולם ומה כנראה יהיה מאוד נפוץ, וגם מדברים על אתגרים שונים. ואנחנו יכולים לראות מסמן במסגרת אדומה שהיכולות הדיגיטליות הם אחד מהאתגרים האלה, ואם הם ממיינים אותם לכאלה שניתרים לפתרון כנראה בקלות, ואלה שקצת פחות בקלות, אז תראו שהקידום של יכולות הדיגיטליות, הנושא של המסמך שלנו, בעצם אומר שיש צורך לעבוד ולהשקיע כדי להתגבר על האתגרים האלה, וזה מה שאנחנו עושים בעצם עכשיו אפילו בשיעור הזה. השיעור הזה בעצם יושב בהקשר רחב של התוכנית להתאמת מערכת החינוך למאה ה-21, כשאנחנו מדברים על בית ספר כארגון מתוקשב, השבחת תהליכי הוראה למידה והערכה, וסעיף 3, פיתוח אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית. כאשר המסמך בעצם הוא המשך של המסמך הקודם משנים קודמות, ובעצם התוכנית החל משנת הלימודים הבאה, תתחיל, תופיע במאגר התוכניות של משרד החינוך, זאת אומרת בקובץ מתנה, כל מנהל יוכל לבחור אותה, ותכף אנחנו נראה מה השלבים כדי להתקדם ובאמת לפתח את המיומנויות האלה לתלמידים. לגבי מבחנים בינלאומיים, אלה המבחנים. כמובן E-PIRLS, PISA, ICLS, וגם אנחנו יודעים שבארץ יש מגמה הולכת וגוברת של היבחנות בסביבה מתוקשבת בחטיבה העליונה, זה הולך ונעשה יותר נפוץ וזה להתגבר. את המסמך כתבו ארבעת המנהלים במשרד החינוך, וזה נקודת המוצא שכל משרד החינוך בעצם מדבר בשפה אחידה, וזה המהות של המסמך. אנחנו מדברים על 8 אוריינויות, שנסביר למה הם חולקו באופן הזה, ונסביר למה האוריינות הטכנולוגית הצטרפה כמילה נוספת לאוריינות הדיגיטלית. שנייה, נשות המים. כאשר אנחנו מדברים על אוריינות טכנולוגית, אוריינות טכנולוגית שונה במשגה שלה מאוריינות טכנולוגית התקשוב, לשעבר הייתה אוריינות מחשב, ושאר האוריינויות, כמו מדיה, אוריינות מידע, אוריינות ראייה וכתיבה, שיתופיות, מדיה חברתית ותקשורת, ואתיקה ומוגנות שאתם בוודאי מכירים. אנחנו מדברים על אוריינות טכנולוגית במובן של שימוש בשפת קוד, בכתיבת קוד, בשפה. אנחנו מדברים עליה גם במובן של יכולות לתכנן תהליך שנקרא תהליך תכון, ואנחנו מדברים גם על הנושא של רובוטיקה באמצעות הפעלת התוכנות השונות והטכנות. כאשר הסתכלנו במסמכים השונים מהעולם, היו מדינות שהתייחסו לחיבור ביניהם בצורות שונות. תוכלו לראות בפתח של המסמך איך אנחנו מפרטים על זה. וכאשר אני מסתכלת על הדף הזה, אתם יכולים לראות שכל מה שמתחת לקו הירוק זה בעצם האוריינות הדיגיטלית. האוריינות הדיגיטלית בעצם היא 8 אשכולות של אוריינות. כאשר הראשונה, אוריינות טכנולוגית ותקשוב, כמו שאמרתי לפני רגע, היא בעצם אוריינות מחשב. ואם תראו, האוריינות הרביעית, השורה הרביעית, זה אוריינות מידע. ואם תראו השורה לפני האחרונה, אתם רואים את התקשורת, את התקשורת המקוונת. אז בעצם אתם רואים פה built-in את המסמך הקודם, כבר בשקף הזה, במה שציינתי הרגע. אז הטכנולוגיות התקשוב זה המחשב,
מידע ותקשורת מקוונת היו לנו קודם. מה שנוסף זה המדיה הדיגיטלית, שהיא גם נקראת אוריינות חזותית או אוריינות ויזואלית, שיש לה מאפיינים מיוחדים מאוד בעידן הזה. כבר אתם רואים שהמצגת הזאת מדגימה את זה. אוריינות קריאה וכתיבה בסביבה דיגיטלית היא מאופיינת בנפרד, כי היא קשורה בכתיבה שהיא אחרת בסביבה דיגיטלית. נדבר על זה תכף. שיתופיות שאתם מכירים, שיתופיות יכולה להיות מאוד מגוונת בהתאם לכלים שאנחנו משתמשים בהם והאפשרויות האחרות של שותפים שלנו. ומדיה חברתית נכנסה פה גם והיא חדשה, יחסית למסמך הקודם כמובן. אנחנו מדברים על מספר שלבים ביישום של התוכנית, אנחנו הולכים לאזור האופרטיבי, ואנחנו מדברים על שלב הראשון, הכרת המושגים ורשימת המיומנויות, זה בעצם מה שאנחנו נעשה היום. הכרת האסטרטגיות של ההוראה, לפיתוח ידע ומיומנויות דיגיטליות, אנחנו נעשה את זה בשיעורים אחרים, לא היום. מיפוי רמת האוריינות של התלמידים ושילוב המיומנויות בתוכניות הלימודים ובגישה משלבת. יכול להיות שבית ספר גם מאמץ גישה מקבילה או נוספת, שזו גישה שבה התלמידים לומדים בשיעור ייחודי, יש כאלה דברים בבתי ספר שבחרו בכך, ויש לנו גם את פיתוח מיומנויות לתלמידים, שזה הפעולה שהמורה עושה עם תלמידיו בכיתה, ובמקביל הנושא של שיח עמיתים, שיח משמעותי של קהילה מקצועית שעוסקת בזה באופן מכוון, ורוצה ללמוד מניסיונם של עמיתים בשטח. אז אנחנו היום מתמקדים רק בסעיף אחד ועוברים מיד הלאה. מה שאנחנו, שלום לכל אלה שהגיעו ולא שמתי לב, אנחנו כבר 25. אז ברוכים הבאים. אנחנו מדברים על אוריינות דיגיטלית כאיזשהו מאפיין אישי. זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים בנפרד את כל האשכולות האלה שמיינו קודם, אנחנו אומרים שיש לכל אחד רמה שונה של מיומנות לגבי כל אשכול. למשל, אני יכולה להיות מאוד מאוד טובה בחזותי, וקצת פחות טובה בתכנות, קצת יותר טובה בשמירה על הפרטיות של המכשירים שאני משתמשת בהם או בהבטחה שלהם, וקצת יותר טובה בשיתוף, בעבודה למשל במסמכים שיתופיים ובשיתוף בכלים מקוונים. לכן כל אחד צריך, בעצם אנחנו מדברים על לומד בהכוונה עצמית, כל אחד צריך לעשות לעצמו איזשהו מיפוי באמצעות כלי המיפוי שאנחנו נראה עוד מעט. גם מבוגרים, גם תלמידים יוכלו למפות, וזה שזה מחולק כרגע, אתם תראו, לפי גילאים א', ב', ג', ד', ה', ו' וז' ת', זה לא אומר שילד בכיתה מסוימת הוא לא, הוא מתאים אולי באורנות מסוימת לשכבת גיל שהיא לא שלו. זה בהחלט, בהחלט יכול להיות. לכן זה לא סטנדרטים, אלא מיפוי, כלי של מיפוי, וההבדל הוא מאוד מאוד גדול. יש לכם שאלות עד כאן, אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט, אני אשמח לענות. אנחנו עוברים תכף לשלב נוסף. אין שאלות, ונוספו לנו עוד שני אנשים, אז ברוכים הבאים. אנחנו נתחיל בהגדרות, אנחנו נגדיר רק את אוריינות טכנולוגית ואוריינות טכנולוגיות התקשוב. אחר כך ניגש לאיזשהו סיור קטן ואיזשהו תרגיל, ונחזור לתאר את שאר האוריינויות. אני מקווה שנספיק את כל המתוכנן. אוריינות טכנולוגית, בעצם אתם רואים שזה לבנות יישומים ממוחשבים. יש פה משהו שהוא לא ברמה של שימוש רגיל, אולי כמו שלפעמים אומרים, אלא מדובר על תכנות, על תוצר דיגיטלי, על שימוש בתהליכי יצירתיות וחדשנות שכמובן נמצאים גם בשאר האוריינויות, וכמובן להבין לעומק את ההשפעות הטכנולוגיות על המציאות היומיומית.
דוגמה ממש מהשבוע הקרוב שהיה, אולימפיאדת התכנות ו-Hour of Code שנמצא בהרבה מאוד ארצות בעולם, רק תכתבו בגוגל Hour of Code ותראו בכמה מדינות יש. אתי רוזן שואלת האם יש תכנון להקצות שעות הוראה עבור למידת האוריינויות השונות. אתי, כל זה ביחד נקרא אוריינות דיגיטלית. זה שזה עכשיו התפרק לאוריינויות שונות, זה לא הופך את זה למשהו אחר. כל האוריינויות האלה זה בעצם אוריינות דיגיטלית. תכף נסביר את זה קצת יותר לעומק. כשאנחנו מדברים על השתתפות באוריינות הטכנולוגית, אנחנו מדברים בעצם על יכולת, למשל, זו רק דוגמה אחת, לתכנת בקוד פתוח עם שותפים שנמצאים במקומות אחרים שאני אפילו לא מכיר אותם, ולבנות בעצם דברים חדשים בקוד, בשימוש בקוד. האוריינות טכנולוגית התקשוב לעומת זאת זה שימוש אחר, זה שימוש מושכל ומגוון באמצעים דיגיטליים, אפילו יצירתי, וזה קשור בחיים והעבודה בסביבה הדיגיטלית ולאזרחות דיגיטלית. זה אומר לפתור בעיות בסביבה הדיגיטלית, לנצל את היתרונות של הכלים ולדעת באיזה להשתמש, ולגלות מודעות לסכנות ולמגבלות. ואם אנחנו מסתכלים על מסמכים מארצות הברית, הם מדברים על מגוון של דרכים באמצעות האוריינות הזאת להתגבר על פער בשימוש בטכנולוגיה. הם מדברים על הפעלת סימולציות, על יצירתיות או יצירה, על אינטראקציות עם מומחים, קשרים עם עמיתים, עיצוב מידע למסכים, שזה כבר גולש לנו לאוריינות אחרת. אפרופו אתי, מדובר פה על, לפעמים על חפיפות מסוימות בין האוריינויות, כי זה לא לגמרי נקי. אנחנו למעשה יצרנו באופן מלאכותי כמעט, ניתוק בין האוריינויות האלה שהם סלים של מיומנויות, אבל למעשה בכל פעולה שאת עושה, את למעשה משתמשת ביותר מאוריינות אחת מהסלים האלה. לכן זה נעשה באופן מלאכותי כדי לאפשר תכנון למורה, ולא כדי להגיד איזו אוריינות אחרת לגמרי ומשתמשים בה בנפרד מאוריינות אחרות. יש פה בעצם הפרדה והגדרה כדי לסייע בידי מי שרוצה לפתח את האוריינות האלה, לסייע בידו לבנות את זה בצורה שהוא יכול לסייע לתלמידים בכל מיני אופנים, כי לפעמים הפער הוא בשימוש באמת הטכני באיזושהי תוכנה, ולפעמים הפער הוא אחר, לפעמים הפער הוא בהבנה של התפקוד בסביבה או פערים אחרים, וזה מאוד עוזר למי שמתכנן פעילויות בעצם להפריד בין המיומנויות האלה ולהגיד, הילד הוא מאוד טוב במיומנות הזאת, אבל כאן יש לו קושי, למרות שנראה שאת המשימה אפשר לעשות רק עם ההתמצאות בתוכנה, בעצם קשה לו, כי קשה לו להבין בעצם למה לצלם מאיזושהי זווית, הוא רק יודע להפעיל את המצלמה, זה הרמה. כאשר אנחנו מדברים על השתתפות, אז בעצם אתם יודעים שלאט לאט כבר אין כספרים בבנקים, ולאט לאט שירותים הופכים להיות דיגיטליים, את הדרכון אפשר דרך הדואר לקבל ועוד ועוד ועוד, ואתם רואים שהדברים האלה משתנים מאוד מאוד מהר. דוגמה מהחיים שלנו, של המבוגרים, לאו דווקא של הילדים, זה הנושא של מכוניות ללא נהג, שאנחנו לאט לאט מקבלים עוד ועוד ידיעות שהולך להיות כזה דבר, וזה הולך להשתלט לנו על החיים הרגילים. זאת אומרת, פעם אנחנו חשבנו שזה מדע בדיוני, עכשיו אנחנו רואים שזה הולך ונעשה יותר רלוונטי, ואז אנחנו נדרשים לכל מיני שאלות, יש פה איזו חדשנות, ואז אנחנו אומרים, אוקיי, איך אנחנו בעצם פותרים בעיות של שיקולים שהמכונית צריכה להפעיל, מתי היא עוצרת, מתי היא נוסעת, האם מותר לה לעשות כל מיני דברים. אני קראתי כתבות מאוד מעניינות בנושא הזה של אתיקה,
בנושא הזה של מכוניות ללא נהג, ואפילו מזמינים את הציבור להציע הצעות. אז הנושא הזה של השתתפות ומעורבות וביקורתיות, כאשר יש טכנולוגיה חדשה, זה חלק מהנושא הזה, וזה לאו דווקא קשור בהפעלה של אישום כזה או אחר. זה הרבה יותר רחב. האוריינות היא לא משהו קטן. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה נעשה סיור בענן החינוכי. עזבנו רגע את ההגדרות, עכשיו אנחנו קצת באזור היותר אישומי. כשאתם נכנסים לענן החינוכי ולהריח תוכנית התקשוב, אתם יכולים לבחור את אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית, ואז אתם מגיעים בעצם לדף הראשי של הנושא שלנו, שנמצא בענן. אז אני רוצה רק להציג לכם את הדף הזה ולהראות לכם מה יש בו. הריבוע, המלבן המסומן באדום, זה המסגרת המושגית עצמה, שתכף אנחנו נראה אותה. מתחתיה יש מלבן נוסף, וזה תוכנית ומשימות לפיתוח אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית. פה בעצם האזור האופרטיבי לגמרי, שאתם תוכלו לראות. לאחר מכן יש לנו טבלאות. הטבלאות האלה הן עד כיתה ט', מכיתה א', ותוכלו לראות את הגילאים שבהם אתם צריכים להדריך את המורים. כאשר זה מחולק ללשוניות, אתם תראו שזה אקסל, ותכף אנחנו ניכנס ונסתכל על זה. המלבן שמתחתיו זה פיתוח מקצועי. פיתוח מקצועי זה עבורכם, עבור רכזים, מדריכים, מורים, כל ההקלטות למשל של ה... מפגשים הסינכרונים נמצאים פה באזור הזה, ומתחת לזה כמובן יש נושא של כנסים ואירועים על חידושים, וגם פה אנחנו מעדכנים את הענן החינוכי. כאשר תיכנסו לטבלאות, תוכלו לראות, יש לנו טבלאות לפי דוגילי, והן אותן מיומנויות בדיוק שמופיעות בתוכנית בתוך טבלאות רגילות, כאן זה טבלאות אקסל. מה שמיוחד פה, תכף אתם תוכלו לראות, שזה מאפשר לכם להוריד את הקובץ, לשמור אותו אצלכם ולשתף עם אנשי החינוך בשכבה או בבית הספר כולו, כדי לסנכרן, כדי לתאם, כדי שהתוכנית באמת תצא לפועל ותהיה איזושהי בקרה וחלוקה בין המורים, מי מיישם, מי משלב בהוראה את המיומנות הספציפית, וכדי לאפשר הוראת רוחב שבה יש שיתוף פעולה בין המורים. אם אנחנו מסתכלים על אם נכנסים פנימה לפיתוח אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית, אתם רואים, יש קישור למסמך כולו, שהוא נמצא מעל התשיעייה הזאת, כתוב חוברת אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית, והתשיעייה הזאת בעצם עם התמונות, כל ריבוע הוא פרק, בעצם גזור פרק מתוך המסמך הגדול, ואם אתם רוצים להתעסק לדוגמה רק באתיקה ומוגנות, יש לכם את הפרק עצמו ואת המיומנויות שבפרק. עכשיו, כל פרק נראה, אני אראה לכם את זה על ידי שיתוף מסך, כל פרק נראה באופן הזה, מיד אני אשתף אתכם. אני עכשיו נמצאת בתוך המסמך. אנחנו נלך, מכיוון שהרגע עזבנו את האוריינות הטכנולוגית וטכנולוגיות התקשוב, אני אראה לכם איך בנוי הפרק. קודם כל אתם רואים את המנהלים השותפים. הפרק מורכב מרקע, יש רקע על הנושא, יש הגדרה בתוך מסגרת. את זה אתם מזהים כי הרגע ראיתם את זה בתוך המצגת, יש בדרך כלל תרשים או משהו אחר. ומיד אחר כך יש רשימה של מיומנויות שהן מחולקות על פי הרשימה הזו. דבר ראשון, מדובר על מיומנויות רלוונטיות של פעולה.
אם זה הפעלה בסיסית של אמצעי קצה, התנהלות בסביבה מקוונת, שימוש גמיש באמצעי קצה וביישומים דיגיטליים מתקדמים. ואז יש לנו את הנושא של משמעות. משמעות הם היבטים קוגניטיביים. אתם יודעים שיש לנו גם היבטים קוגניטיביים, גם היבטים בין אישיים, אז כאן הם מחולקים באופן הזה, המיומנויות הן לא פזורות בלי תתי נושאים, הם פשוט אלה, זה הארגון הפנימי שלהם. ואז אתם רואים שבמשמעות היבטים קוגניטיביים יש לכם את הנושא של ניהול ותחזוקה של קשרי למידה ועבודה שיתופיים, אם זה בהקשר של למידה ועבודה, הבנת השפעת עיצוב מידע למסכים, בתקשורת זה היבט בין אישי, יש לכם קשרים עם עמיתים, אינטראקציה עם מומחים ברשת, ניהול המידע, ויש גם חשיבה ביקורתית. חשיבה ביקורתית בהקשר הזה זה הבטחת מידע, צמצום אפשרויות הפגיעה מקרינה, נגישות. לאחר הרשימה של המיומנויות, שהן גם אחר כך מחולקות לפי גילאים, כמו שראיתי מקודם, יש לכם פה התייחסות ספציפית לאסטרטגיות חשיבה. אסטרטגיות חשיבה שקשורות באוריינות טכנולוגית התקשוב, היא יצירתיות, ביקורתיות, פתרון בעיות, ויש פה גם קצת פירוט, יזמות, חדשנות, חשיבה לוגית. בסוף הפרק תמיד יש לכם את המקורות, רובם עם קישורים חמים, אז אתם יכולים להרחיב על המידע הזה. אז כך נראה כל פרק ופרק, זה המבנה של כל פרק, ואתם יכולים לזמן אותו למורים ולהסביר להם את המבנה, זה מאוד מאוד חשוב ועוזר להתמצאות. אנחנו מדברים גם על התוכנית להקניית אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית, היא נמצאת גם בנפרד, היא נמצאת גם בקובץ הגדול, אבל היא נמצאת גם בנפרד, ויש כאן הנחיות בנפרד לבתי ספר יסודיים ולחטיבות הביניים, תורידו אותם וההנחיות נמצאות בפנים. מה שיש לנו עוד בפיתוח מקצועי בתחום אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית, יש את ההזמנות, שלמשל ההזמנה שנכנסתם אליה כדי להיכנס לשיעור הזה. אני רואה שעוד כמה הצטרפו, אז ברוכים הבאים. ויש לנו עוד דברים כגון כלים למורה, מאמרים ושיעורים מקוונים. אלה פשוט שולחים אתכם לקטלוג, הכישורים האלה שולחים אתכם לקטלוג, בקטלוג יש סל פדגוגי, שם יש לנו אריח, אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית, וקישור פשוט לסל הזה שהוא חתוך, אתם יכולים לקבל שם חיתוכים שונים. אני אראה לכם את זה עכשיו בחי. אני אראה לכם איך זה נראה. זה שר סקרין. אז אתם רואים פה את הענן החינוכי, אני עוברת עכשיו לקטלוג החינוכי. בקטלוג החינוכי יש סל פדגוגי, אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית. אתם נכנסים לכאן, אתם יכולים לגלול ולבחור למשל הרצאה מקוונת, ותקבלו את כל השיעורים שניתנו כאן בפורמט הזה. יש לכם גם, אם אתם רוצים, מאמרים, אז יש לכם את כל המאמרים שאנחנו מתקצרים לכם מפעם לפעם, ואת כל המצגות, למשל המצגת הזאת של השיעור, אתם תוכלו לקבל אותה, היא תחכה לכם כאן בעוד יום יומיים, ותוכלו להשתמש בה, אנחנו נותנים אותם פתוח, זאת אומרת זה לא סגור PDF, אתם יכולים להשתמש ולשנות, כמובן לשמור על הזכויות והכל, להשתמש ולהסתייע בזה כאשר אתם מלמדים מורים את התחום. מה שאני רוצה להראות עוד זה שיש בתוך הקטלוג אפשרות לחפש. כל התוכנית בעצם כוללת לוחות. למשל, עכשיו היינו באוריינות טכנולוגית התקשוב, יש מספר לוחות לאוריינות הזאת. אתם תכירו חלק מהם, מאוד יהיו מוכרים לכם מהתוכנית הקודמת, אבל מאוד הקפדנו לא לרשום שמות של יישומים. אז אתם לא תגלו שיש שם שם של יישום של חברה ספציפית, אלא הפעולה. הפעולה שאתם עושים באמצעות היישום הזה כן תופיע.
עכשיו, כדי לקבל מידע נוסף, שיעורים, לפעמים גם שיעורים מוקלטים, שקשורים באותה מיומנות ספציפית, כדאי לכם להתנהל דרך תגיות. יש לכם תגיות בחלק העליון של הלוח, כל לוח, כל אוריינות יש לה מיומנויות, והמיומנויות מסודרות בתוך טבלאות כאלה, כמו לוחות, ולמעלה, בחלק העליון, יש לכם תגיות. אתם נכנסים ופשוט יכולים להעתיק את התגית. למשל, יש פה תגית שנקראת ניהול קבצים. אתם נכנסים, אני עושה שוב share screen. אנחנו ניכנס עוד פעם לקטלוג החינוכי, ואנחנו נרשום ניהול קבצים. זה עובד מאוד בקלות, עשינו את זה במיוחד בשבילכם. אנחנו עושים חיפוש, ניהול קבצים, בבקשה. יש לכם עכשיו אפשרות גם למיין, אם זה מערך שיעור או דבר אחר, ואתם רואים שיש לכם מספר פעילויות שאתם יכולים להסתכל מה מתאים לכם. יש לנו לכיתה א', ניהול קבצים, יש לד' עד ו', ואין לחטיבה העליונה וחטיבת הביניים, אבל סך הכל המיומנות הזאת כן נמצאת פה. מה שטוב הוא כמו שאתם מכירים את מערכי שיעור האלה, לתלמידים יש קבצי וורד, אז אתם יכולים פשוט לעשות עריכה ולתת לתלמידים קבצים שאתם עשיתם עליהם כבר תוספות ועריכה, וזה מאפשר גמישות מאוד מאוד גבוהה. העקרונות המנחים שלנו, כן, כמובן שהשיעור הזה יענה לכם מסתי. אל תדאגי. עקרונות המנחים שלנו הם מופיעים בתוך התוכנית, פשוט העתקתי אותם לכאן. קודם כל, להתאים את המיומנויות לכל לומד. אני יודעת שאי אפשר לעשות את זה ברמה של 40 ילדים בכיתה, אבל אפשר באמצעות המיפוי להיות מאוד ספציפיים ולדעת בדיוק, למשל, בסל המיומנויות של אוריינות שיתופית, מקוונת, אפשר לראות מה חסר, מה הכי לא יודעים בכיתה, ואפשר להתקדם משם. אנחנו רוצים למצות את הפוטנציאל של כל לומד, ורוצים לקדם אותו מהנקודה שבה הוא נמצא. לכן זה לא כולם one size, אנחנו כן רוצים דיפרנציאציה, כן רוצים שהלומדים יוכלו להתקדם, ואנחנו באמת מאמינים שזה אפשרי. יש המון מידע בקטלוג, המון שיעורים מקוונים, המון הסברים שאפשר פשוט לעשות איתם כיתה הפוכה ובאמת להתאים לכל לומד. אנחנו מעוניינים שתתייחסו ללוחות כאל רצף של למידה. זאת אומרת, אתם לא תמצאו מיומנות בגיל גבוה שהיא כבר מוזכרת בגיל נמוך באותה צורה בדיוק, אלא זה מתפתח. אז תבדקו בדיוק, יכול להיות שמיומנות מסוימת, הילדים ממש לא שולטים בה, ותצטרכו לחזור אחורה לגילים שרשומים שם שהם יותר נמוכים, אבל הם יותר בסיסים עבור אותו למד, ואז זה רלוונטי. אז תתייחסו לזה כאל רצף למידה. כמובן שתשימו לב גם במערך השיעור שנמצאים בקטלוג, המיומנויות נמצאות באותה משימה, יש מספר מיומנויות. כמובן שאפשר לשלב ואתם יכולים גם להיות מאוד יצירתיים. ואתם חייבים לחשוב איך זה מסתדר עם תוכניות הלימודים הקיימות. ואם תיכנסו לענן החינוכי, תוכלו לראות שיש שם מיונים שונים לפי גילאים, לפי נושאים בתוכנית הלימודים, למשל לימודי מקרא, לימודי היסטוריה, לימודי שפה, וגם אפשר לראות שיש מיונים לפי האוריינויות. אז המיונים האלה מאוד יסייעו לכם בזה. המיומנויות הן ברות העברה תמיד, וכדאי שילדים ילמדו שאם הם מכירים כבר יישום אחד שעושה איזושהי פעולה, סביר להניח שיש אפשרות גם ביישום חדש שהם לא מכירים לבצע את אותה פעולה בדיוק, הם פשוט צריכים להתנסות ולראות מה האופן שבו זה נעשה. לגבי המיומנויות שנמצאות באוריינות טכנולוגית, מדובר על בתי ספר שמשתתפים בתוכנית קוד ורובוטיקה,
שהם בתי ספר שאתם כבר יודעים מהם, ואלה, זה מה שרלוונטי אליהם. שאר בתי הספר זה לא רלוונטי באותה צורה. הם כמובן יכולים לעסוק באופנים שהם בוחרים. בתוך הענן החינוכי, בדף של המסגרת המושגית, יש לכם גם את התוכניות וגם את הטבלאות. זאת אומרת, זה נמצא בשני מקומות בזמנית, רק תדעו שזה נמצא במקומות האלה. תוכלו להוריד לכם את הקובץ ולהסתכל. תכף אנחנו נעשה תרגיל. אני חוזרת לאוריינויות. נירית, את רצית את התגיות, תכף אנחנו נתאמן על זה. בסדר? אל תדאגי. של החיפוש, בסדר. אל תדאגי, אנחנו כבר נחזור לזה. אוריינות המידע, המדיה הדיגיטלית, בעצם מדברת על כל משהו ויזואלי וחזותי, זה תמונות, אינפוגרפיקה, אתר אינטרנט כמובן, הסרטונים, שאני לא צריכה להגיד לכם כמה סרטונים מועלים כל דקה ליוטיוב היום. סימולציות שנמצאות בהרבה מאוד תחומי דעת, משתמשים בסימולציות, תצלומים דיגיטליים, כמו שאמרתי מקודם על המטה דאטה שנמצא עליהם, מתי הוא צולם, ובהחלט יש הרבה מידע על כל תצלום, וכמובן משחקי מחשב גם נכנסים לקטגוריה הזאת, ואתם תראו מידע מעניין מאוד בפרק הזה. שקשור לזה מאיזשהו מחקר. מה שאנחנו צריכים בעצם ללמד את התלמידים, כמו שאמרנו, זה ליצור את התוצרים הוויזואליים בדרכים שונות. אנחנו צריכים שהם יבינו מה קורה בסימולציה, אנחנו צריכים שהם ידעו לעצב מדיה למסכים, ומה שנקרא מולטימדיה, אינפוגרפיקה, דינמית, מקושרת, שזה הממדים שאנחנו צריכים להוסיף על הממדים שהיו בעבר. וכמובן הביקורת, היא מגיעה אליי בוואטסאפ לפני שנה ומשהו, סרטון, ואמרתי, אני מאוד חושדת שהסרטון הזה ערוך בכבדות, אז מבדיקה התגלה כמובן שזה ערוך בכבדות ומישהו עשה שם טיפול. צריך להכיר ולהיות מאוד חשדנים כלפי דברים שמגיעים אלינו. לא רק בגלל שהם יכולים להיות וירוס, אלא גם בגלל שהמידע הוא מטופל, הוא לא נכון, הוא מעוות. ופשוט עשו את זה בכוונה, כנראה. עכשיו אתם תראו כמה תמונות, זה האנקדוטה שלנו עכשיו. ותגידו לי אם אתם מזהים, המזהה הראשון מקבל פרס, בבקשה. נא לכתוב לי בצ'אט. מישהו זיהה? אף אחד לא זיהה? כן, נכון. פיונה. מונה ליזה. גם נכון. שניהם נכונים. ומי זאת? אני אתן עוד פרס, אין שום בעיה. זאת לא, זה, עברנו כבר נושא, עכשיו מי זאת? אין תשובה? איזה דגל? נכון. כן, מצאתי עוד כאלה, תראו כמה. אוקיי, לתופעה הזאת איך קוראים, מישהו יודע? ועכשיו מבחן באוריינות ויזואלית. נכון, נירית, גדולה. נכון, זה מם. בעצם מם זה זיכרון, זה איזשהו קיצור. וזאת יחידת מידע. יחידת מידע שמוכרת בתרבות, והיא פשוט משתמשים בה באיזשהו שימוש חדש. כן, נכון. הסרט צריק. משתמשים בה באופן חדש ונותנים לה משמעויות חדשות, ובעצם זה מאוד מאפיין את המדיה היום, ולא שזה לא היה קודם, לפני שהאינטרנט, זה היה בהחלט, אבל זה לא הופץ
במהירות הזאת שאתם מפיצים, אתם כבר יודעים איך. אני מקבלת משהו נורא נחמד בוואטסאפ, ואז אני עושה עבר לקבוצה אחרת, ואז כל אחד מהקבוצה האחרת ממשיך ומפיץ את זה. אז ההפצה המהירה, היכולת המאוד מאוד קלה, בלי לדעת, פוטושופ באמת ברמה מאוד גבוהה, אפשר לעשות המון דברים, גוזרים, מדביקים, ומוסיפים כמובן איזשהו כיתוב מצחיק או לא מצחיק, וזה מעמיד אותנו באיזושהי עמדה שאנחנו כל הזמן צריכים לבקר את המדיה, אנחנו צריכים לזהות את המקורות של הממים, לזהות מאיפה הם התחברו ואיך זה בעצם מופץ. עכשיו תרגיל, כן נכון, מקבלים את הבדיחה שוב, שוב, זה לא מצחיק. זה התרגיל שלכם. עכשיו יש לנו תופעה, קוראים לה מם, בסדר? אתם צריכים לחפש, הראיתי לכם איפה כל דבר נמצא, אתם נכנסים עכשיו לענן החינוכי, אתם מורידים לעצמכם את הקובץ של כיתה ה'-ו', מורידים למחשב, פותחים אותו וכותבים לי, אבל בשפה שלכם, איזה מיומנות מצאתם שהיא ב'-ו', באיזה אשכול כבר סיפרתי לכם, אבל בה-ו, אנא תמצאו ונראית זה תשובה בשבילך, עכשיו אנחנו מתרגילים. אז בבקשה, אני מחכה. יהיה לי הרבה פוסטים לחלק. מישהו לא הבין את המשימה, יכול לכתוב בצ'אט. יש לכם דקה, תזדרזו. אני מחפשת את הראשון. לא מצאתם? יש לנו עכשיו מישהו חדש שנכנס, אני מקווה שהוא יסתדר. להיכנס לטבלאות של ה'-ו', איזה מיומנות מתאימה לתופעת המם. או, הנה זה בא. יופי. נכון, זו אוריינות מדיה דיגיטלית, אבל מה המיומנות? אוקיי, אחלה מירית. אבל עוד יכולים לכתוב בשפה שלכם. למה אני אומרת בשפה שלכם? כי לפעמים הניסוח לא מתאים למורים שאיתם אתם עובדים. אתם צריכים להסביר את זה לפעמים בעל פה בלי להשתמש בטבלה עצמה. מאוד חשוב לעשות את הפעולות האלה, להמיר את זה לשפה נוחה לכם. השימוש בקובץ הדיגיטלי, נראית, אני חושבת, שהוא שייך לעוד אוריינות. לאיזה אוריינות את חושבת שזה שייך? אמרתי לכם שיש חפיפות וזה לא לגמרי קליר קאט. נכון, עריכת מידע חזותי, נכון. באיזה אשכול זה נמצא עריכת מידע חזותי? יופי אתי, הבנת המדיה הדיגיטלית והמסורים החברים המיוצגים באחלה. יופי של ניסוח. אני אעבור לשיקופית הבאה.
לכם את זה בטבלה, גם אני אסביר על הטבלה. נכון, זה אשכול אוריינות. לא, אוריינות דיגיטלית זה כל העסק. נירית, אוריינות דיגיטלית זה כל העסק, תהיה יותר ספציפית. אוקיי, לא, עומדת דיגיטלית. יש לנו גם אוריינות טכנולוגיות התקשוב, ששם יש לנו אפשרות לערוך, אנחנו אומרים מצגות, זה יכול להיות גם כל מיני יישומים דיגיטליים אחרים. מה, השאר לא מצאו את זה? הנה, תנסו לפתוח, כמוני, אצלכם במחשב את המיומנות הדיגיטליות. שימו לב שיש פה, איפה יש פה חץ? נראה. ככה. אתם רואים שיש לנו כאן אוריינות מדיה דיגיטלית, זה העמודה הימנית ביותר. שימו לב שאני נמצאת פה בחוצץ, ואז יש לי רשימה של מיומנויות, והנה התגיות. אתם רואים את התגיות? זה כאן. אני יכולה להעתיק את אחת התגיות ולהניח אותה בתיבת חיפוש כמו שהראיתי. אני יכולה להראות לכם את זה שוב. אני לא משתפת מסך עכשיו, אני רק מראה לכם את הטבלה. אני תכף, אני אסיים עם הטבלה, אני אשתף אותם את המסך, בסדר. היי חגית. כן, את יכולה, תשלחי לי למייל. תראו, מה שאנחנו רואים זה שהמחנך או המורה המקצועי שמחליט לקחת אחריות על מיומנות אחת מכאן, הוא לוקח בתחילת שנה, הוא אומר, אני אחראי על איתור מסרים מתוך אמצעי המדיה. נאמר שזה מורה שזה נורא מעניין אותו, והוא נורא רוצה לעסוק בזה, או שזה המורה לאמנות או לתקשורת וכו'. ואז הוא אומר, אני מתכוון לעשות את זה בחודש כזה וכזה, ואז הוא כותב בוצע או לא בוצע. עכשיו, אם אתם משתפים את המסמך הזה לכל המורים שמלמדים את כיתות היו"ב, דרך איזה שיתוף שאתם רוצים, אתם בעצם מקבלים פה מיפוי בזמן אמת, מה נעשה בכיתה, ואז אם את רכזת תקשוב של בית הספר, או אם את מדריכה של בית ספר, מה שנשאר לך לעשות, זה להיכנס לתוך המסמך הזה שהוא משותף ולראות מה קורה. עכשיו, אם המורה משתמשת בפעילויות מתוך הקטלוג, היא יכולה להכניס לפה את הקישור, אם היא יצרה פעילות משלה, אותו דבר, היא מעלה את זה לאתר בית ספר או לאן שהיא רוצה, מסמך משותף, תקיעה משותפת, מה שתחליטו, והיא משתפת את זה כאן. ואז אם יש לה דוגמאות, אז יש לה דוגמאות. כאשר אתם תצטרכו להראות שעבדתם בנושא של מדיה דיגיטלית בבית הספר, אתם נכנסים לטבלה הזאת ואומרים, הנה, בחודש כזה וכזה, המורה הזאת והזאת נכנסו, הנה הקישור לפעילות, הנה הדוגמאות של התוצרים של התלמידים, ואז בעצם הטבלה הזאת שהוכנה על בסיס דברים שהכינו אצלנו באגף, מדריכות שנמצאות בתוך בית הספר, אמרו שזה מוצלח, אתם כמובן יכולים לעשות בזה את השינויים המתאימים לכם. אתם יכולים להשתמש בזה. כל המורים ימלאו את אותה טבלה כאשר המחנכת היא מתכללת את זה. כל המורים של כיתות היו"ב משותפים במסמך כזה, עובדים ביחד. עובדים ביחד וצובעים את המיומנויות שהם מתכוונים לעסוק בהן. לדוגמה, אם מורה למתמטיקה, רוצה לעסוק במיומנויות של טבלה בתוכנת אקסל, או מדעים, רוצה ליצור גרפים עם התוכנה, אז היא מסמנת את המיומנות המתאימה. היא יכולה להיכנס ולסמן מה שמתאים לשכבת הגיל, למה שהיא מתכוונת ללמד, ואז גם המדריכים של תחום הדעת שותפים. וגם המדריכים של תחום הדעת יכולים להיות איתכם הרכזים או המדריכים בקשר, ואז יש לכם פה איזשהו כלי יישומי מאוד, שאתם יכולים גם לערוך בו שינויים ולהתאים אותו אליכם עוד יותר, ובאופן הזה להתנהל
יישום אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית. בחטיבות הביניים אתם תפתרו את זה ותעשו צוותים שמתאימים לכם בגודל. אנחנו כמובן לא יכולים לתת לכם את כל הפתרונות, אבל חשבנו שדוגמה כזו, תקחו את זה כדוגמה, יכולה לתת לכם רעיונות, אתם יכולים על זה לבנות את הדברים המתאימים לכם. וכל נושא לגופו, נירית. אתם ביקשתם שאני אשתף מסך, אז אני משתפת מסך. שוב פעם, כאן בקטלוג החינוכי אתם רושמים את המיומנות, אם אתם רוצים, אתם רושמים מדיה, ולוחצים חיפוש, ואז אתם מקבלים את כל מה שקשור. אתם יכולים לכתוב מיומנות ספציפית שקשורה, ומקבלים את זה מיד. דרך אגב, יש שיעורים מאוד יפים שהיו בקייטנות, ואם תרשמו מיומנויות מסוימות, יש שיעורים שניתנו לתלמידים בשכבות גיל נמוכות אפילו, שאתם יכולים לשלוח את התלמידים שלכם לראות על כל מיני יישומים, וזה מצוין. כל מה שיש בקייטנות הדיגיטליות שאתם יודעים עולה לקטלוג, ואנחנו כבר עשינו לכם את המיון בתגיות. אז תדעו לכם שהכל מסונכן לנוחותכם. מה שאתם צריכים לעשות עכשיו, כפי שהראיתי לכם, אתם נכנסים לאוריינות מדיה, מסתכלים על התגיות, ופשוט בוחרים את אחד התגיות, משלבים את זה בתיבת החיפוש, מעתיקים את זה לתיבת החיפוש, ומחפשים פעילויות לפיתוח אוריינות מדיה בכיתות ה'-ו'. בבקשה, תכתבו איזה תגיות שאתם רוצים, תחפשו את הפעילות, אני רוצה את שם הפעילות בצ'אט. אז פשוט תרשמו לי את שם הפעילות שמצאתם בצ'אט, זה הכל. זה כל המשימה. קטנה, משימה פצפונת. אני רק רוצה לראות שאתם מתמצאים היטב בתגיות. אז מקודם הלכנו לממים וחיפשנו מה מתאים, אז זה כאילו מהעולם, אתם רואים משהו חדש שקרה, אז אתם אומרים, או האם יש לנו מיומנות מתאימה, אז אתם מחפשים אותה מוצאים, או שאתם פשוט הולכים למיומנויות, מחפשים את התגית ורואים אם יש לכם פעילויות מוכנות בקטלוג. אז בואו נראה מה מצאתם. איזה שיעורים מוכנים יש לאוריינות מדיה בקטלוג החינוכי? לרוב התדגיות, דרך אגב, שמופיעות בטבלאות, יש פעילויות, אתם תתפלו, אבל יש. ואם זה לא מתאים לכם, אז תהיו יצירתיים ופשוט תצרו משהו חדש ותעלו את זה לטובת כולם לקטלוג, כדי שלכולם יהיה. זה היתרון הגדול של השיתוף. אף אחד עוד לא מצא אף פעילות? אחת? שם של פעילות? משהו? אתם תצטרכו להיכנס לטבלה, לחפש תגית, איזה שאתם רוצים, לשים אותה בקטלוג החינוכי בתיבת החיפוש, ללחוץ על הזכוכית מגדלת. בואו נראה. הקייטנות קוטלגו לפי התגיות, כן, לא ראיתי את השאלה, אוקיי. צריך לרשום את שם הפעילות בלבד. לא, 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 לא קישור חם. ציורי התנ"ך, זה שם הפעילות, ציורי התנ"ך? שם הפעילות. אתי, זה שם הפעילות? מסע אפליקציות עם דוקטור איילת ויצמן. אוקיי, הוראה ולמידה עם תצלום דיגיטלי זה לא פעילות, זה חוברת. אני מקווה שהיא תועיל לכם. זאת חוברת, פעילות, שיעור, יחידת הוראה. יחידת הוראה לכיתות ה'-ו' לפיתוח אוריינות מדיה. מישהו יכול מ-33 המשתתפים פה למצוא בקטלוג החינוכי איזושהי פעילות? משהו?
אז לא להיוו. יש? לא שיעור מקוון. יחידת הוראה. יחידת הוראה. אין? אוקיי, יופי. הציורי התנ"ך, מצוין. יחידת לימוד בערבית מצאתם, מעולה. עוד יחידות שמצאתם? אוקיי, אז ככה זה עובד. אם נכנסתם ומצאתם, אז באופן הזה זה עובד, אנחנו נמשיך. כאן אתם רואים, יש לכם את הפעילויות לפי בענן החינוכי. בתוכנית ומשימות לפיתוח האוריינות טכנולוגית ודיגיטלית, יש לכם כאן לפי תחומי הדעת. ומתחת לזה יש לכם לפי האוריינויות. אז אתם יכולים לעשות את זה גם דרך תגיות וגם באופן הזה, ודריכות המורה. אנחנו עוברים עכשיו למדיה חברתית. בעצם התקשורת המיועדת המקוונת הייתה לנו קודם, ואנחנו הוספנו את המדיה החברתית. אנחנו מדברים על הנורמות החברתיות בכל סביבה כזו. לכל סביבה יש את הנורמות שלה וצריך להכיר. פה מדברים גם על הזהות הדיגיטלית. איך אני בונה זהות דיגיטלית קשור בהחלט, וגם היכולת להתאים את צורת הכתיבה לסוג של הסביבה. זאת אומרת, אני כותבת אחרת אם אני כותבת בבלוג, אני כותבת בצ'אט, אני כותבת בוואטסאפ, או בכל תוכנה אחרת שאני משתמשת בה למסרים מיידיים. איך אני כותבת, איך אני מנסחת, מה צורת הפנייה, זה העניין של התקשורת המילולית המקוונת, רק איזה שהן דוגמאות קטנות. היא נקראת Online Language, או דיבור רשת, או שפה חברתית, יש לה הרבה שמות שאתם תראו במסמך, והיא מפתחת קישורים חברתיים. ניכר שהיא עוזרת לגבש קישורים, היא מעודדת תלמידים לשהות במשימות לימודיות, שזה אחד היתרונות הגדולים. יש בה הרבה הזדמנויות למשוב ואמיתי, וצריך לנצל את זה לנושא של למידה, וזה מאוד מאוד מקדם. יש לכם בתוך המסמך, אנחנו לא נעבור על הטבלה הזאת, אבל יש לכם את הטבלה הזאת שהיא מקור מאוד טוב, שאומר לכם איזה סביבות, איזה כלי תקשורת, זה העמודה השמאלית, איזה מיומנויות ואיזה סוגי מדיה. זאת, יש פה חלוקה, אתם יכולים לראות משחק בעולמים וירטואליים, או בניית פרויקט, פרויקט שיתופי, כל אחד יש לו את המדיה שלו, זה נמצא בתוך המסמך, אתם יכולים כמובן להסתכל בו ולהעמיק. אוריינות שנקראת שיתופיות בסביבה דיגיטלית, אני לא צריכה להציג לכם אותה, אתם בהחלט מכירים את כל העשייה הענפה שיש לנו בנושא של בית הספר שלומדים ביחד. תאומים למשל, בית הספר תאומים ועוד פרויקטים יפהפיים של האגף, זה קשור לזה, והם בעצם מיישמים את מה שכתוב פה במיומנויות ולומדים לעבוד ביחד. גם הנושא של קורסי מוק והשתתפות ב-How to MOOC, זה קשור בזה. גם הנושא של בכלל כתיבה משותפת במסמכים, זה קשור בזה. כל הנושא הזה של פתרון בעיות בעולם האמיתי, זה קצת יותר רחוק ממה שהתלמידים שלנו עושים, אבל כמובן אנחנו מתכווננים לזה בעתיד הרחוק. אוריינות מידע, יהיה לכם, יש כמה הקלטות שסיגל בן אמרם נתנה שיעורים יפהפיים שנה שעברה, והיא נותנת עוד שני שיעורים השנה, כדאי לכם להירשם. וזה כל פעם שאני צריך להיכנס לחפש מידע, זה לא משנה מה הצורך, לכל צורך, אבל אנחנו פה בהקשר לימודי, אנחנו מדברים על ההקשר הלימודי, ואנחנו רוצים תלמידים שהם אוריינות מידע, זה אחד מהכישורים החשובים ביותר
שאנחנו יכולים להקנות להם. מדובר על שלבים. אם אנחנו מדברים על איזשהו שלב ליניארי, שהוא בעצם שלב שבו אני יכולה לחזור כל הזמן לנקודת ההתחלה של הגדרת הצורך במידע. וזה מאוד מאוד חשוב להבין שאנחנו נמצאים למעשה בתהליך ליניארי, אבל גם כשאני מאבד את המידע ומשלב אותו בתוצר, יכול לעלות איזשהו צורך במידע חדש, שהוא רלוונטי לעיבוד המידע ושילוב בתוצר, או להצגת המידע. באיזה כלים, לדוגמה, אני אציג את המידע, כבר אני צריכה שוב לחפש כלים להציג את המידע. זה שוב פעם הגדרת צורך במידע, והוא יהיה צורך קצת שונה בכל פעם בהתאם למטרה שלי. אורנות קריאה וכתיבה בסביבה דיגיטלית, בעולם מתייחסים לזה כ-hyper-writing ו-hyper-reading, ואנחנו מדברים על תכונות שהשתנו מהמעבר מדפוס לטקסט בסביבה דיגיטלית. הנושא הזה של מרחבי, אינטראקטיבי, מקושר ועתיר מולטימדיה, גם קול נכנס לכאן וגם המון סרטונים, והמרחב של הדף השתנה לחלוטין, וזה גורם להרבה אתגרים חדשים עבור מורים. אפשר להסתכל על זה אפילו בנושא של מבחנים הבינלאומיים, שבהחלט יש פה אתגרים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. מעבר להפעלת המכשיר עצמו, יש לנו אתגרים של להסתדר במסך שיש בו הרבה אזורים, בלנוע ממסך למסך, ולפעמים לגלול. זה מאוד מאוד קשה. לא סתם יש לנו הסחת דעת, זה עידן כזה של הסחת דעת, ואנחנו צריכים לדעת להתנהל בו. צריכים לחשוב גם על הכתיבה בסביבה דיגיטלית, ולא רק על הקריאה. ויש לנו פה את המושגים המקסימים האלה של רימיקס, ריוז ומאש-אפ, שהם בעצם איזשהו יצירה או שימוש יצירתי, כמו שראינו עם המם מקודם, זה אחת הדוגמאות הנחמדות שאפשר לעשות את זה. אני רוצה להראות לכם, למשל, הנושא של חשיבה, אסטרטגיית החשיבה באורנות קריאה וכתיבה דיגיטלית, זה נמצא בסביבה דיגיטלית, זה נמצא במסמך עצמו, אז יש פה תכנון, תכנון של ניווט בין מסכים, זה גם כן סוג של תכנון. אנחנו צריכים לתכנן איך אנחנו מגיעים למידע בצורה הנוחה לנו ביותר, לפעמים זה מצריך אותנו להשתמש ביותר עם מכשיר אחד, זה יכול לקרות, או אם אנחנו רוצים לנתח את המידע, אם אנחנו רוצים לפעול ביצירתיות, עד כמה אנחנו מכירים את הכלים השונים, וגם אם אנחנו עושים ביקורת עצמית, כמו שדיברנו מקודם, כמה אנחנו מעבירים את הדברים שאנחנו מקבלים, ומי עושה איתם שימוש. לבסוף יש לנו את האוריינות אתיקה דיגיטלית ומוגנות, שהיא בעצם מדברת על המושגים של אחריות, להתנהל באופן אחראי, וגם ליישם אחריותיות ביחס למשתמשים אחרים, נושא של אתיקה, לא לפגוע ברשתות, כשאני נמצא ברשתות, אתם רואים איך זה מתממשק, האוריינות מתממשקות אחת עם השנייה, כאשר אני מחפש מידע, כאשר אני מעלה מידע, זה כמובן קשור באוריינות אחרות, איך אני עושה את זה באופן אחראי ואתי, ואיך אני מגן, איך אני מגן על המכשירים שלי, איך אני מגן על המידע במכשירים שלי, מה קורה כשנגנב לי המכשיר, האם הבטחתי אותו, האם אני יכול להשביט אותו מרחוק ועוד ועוד, וכל מיני שאלות עולות בהקשר הזה. למשל, מתי מותר לי להשתמש בתמונה שמצאתי באינטרנט? האם מותר לי לשנות אותה? איזה קרדיט אני נותן בכל פעם? האם אני מכיר את כל סוגי הקרדיטים? האם אני מודע לנושא של זכויות יוצרים ועד כמה אני מודע? אני יכול להיות מודע ברמות שונות לנושא הזה? ומה קורה כשאני מעלה מידע שיצרתי? אמרנו, אנחנו רוצים שהילדים ייצרו, שהאנשים בעצם ישתתפו, שישמיעו את קולם
לא רק טוקבקיסטים שמשלמים להם, אלא שיש שיח באמת משמעותי. אם המאה ה-21 זה עידן שמדברים בו הרבה, זה עידן של שיח. האם אני משתתף באופן משמעותי בדיונים חשובים, למשל המאגר הביומטרי, זה משהו חדש שצריך לתת עליו על הדעת, איך אני משתתף בשיח כזה. האם אני, למשל אם אני מדברת על דוח הורייזן, דוח הורייזן זה בכלל משהו שנעשה באופן שיתופי, יש וויקי, ואפשר להעלות לשם דברים במשך שנה, והכל הוא מאוד שיתופי. אז איך אני פועל בסביבות האלה, כל הדברים האלה, איך אני מסמן את המידע שלי, איך יודעים שזה לקוח ממשהו שאני עשיתי, איך אני דואג לשמור על מידע שלי. כל הידע הזה כמובן נמצא בגבולות של האתיקה הסבירה, וגם יש לנו כמובן חוזרי מנכ"ל שאנחנו חייבים לחזור ולהזכיר, להשתמש בהם ולהתעדכן כאשר הם עולים גרסות, עולות גרסות חדשות. וגם אנחנו מדברים על הכזבות הדיגיטליים בהקשר הזה, והבנה של המשמעות שלהם. וכל הדברים האלה אתם בוודאי מכירים הרבה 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 משבוע הגישה הבטוחה, המוצלח השנה שהיה וכל שנה. ואם אנחנו רוצים לסיים בזמן, אמרנו עד 9:15, אנחנו נסכם, ואז אנחנו נצא לשלב השאלות. אז סקרנו את המקורות של המסגרת המושגית, על מה התבססנו. חיברנו את המסגרת המושגית ליצירתיות, חדשנות, השתתפות וביקורתיות במאה ה-21, שהן חיוניות מאוד לכל אדם. מצאנו היכן הידע מנוהל בענן החינוכי ובקטלוג, ואפילו עשינו קצת תרגילים קטנים. הזכרנו בקצרה את ההגדרות מתוך המסגרת המושגית. זה היה ממש בקצרה, זאת אומרת, יש צורך להעמיק. אנחנו נעמיד לרשותכם עוד שיעורים כאלה דומים כהמשך, וגם יהיה לנו כלים נוספים שאנחנו נפרסם לטובותכם, לשימושכם, וכמובן אנחנו נותנים לכם רשות להשתמש בחומרים לרשותכם בקטלוג ובענן, ואתם תעשו איתם דברים נפלאים, אנחנו בטוחים בזה. מה שאנחנו עכשיו נעשה, יש פה 33 משתתפים, אתם מוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט, ואני אשמח לענות ככל יכולתי על השאלות. אני מודה לכם מאוד על תשומת הלב וההשתתפות, ראיתי שאתם משתדלים לעשות את המשימות גם. אז תודה רבה לכולם וערב נעים, אני אשמח מאוד לשאלות. תודה נירית. תודה חגית, יש שאלות אבל. המצגת תהיה איפה שהראיתי לכם בקטלוג החינוכי. תודה אפרה. אני מתנצלת שהייתי צרודה היום, פשוט מיום שני כאב גרון. ממש מתנצלת. אם אין שאלות, אז מי שיש לו עוד משהו, כמובן, לשאול, כמובן יכול לפנות אלינו. כל המושגים נמצאים באתר בצורה מפורטת. אנחנו גם נעלה את המצגת הזו. המשימות של פיזה נמצאות, תסתכלו בענן החינוכי. אני יכולה להראות לכם את זה עכשיו, אם תרצו. נעשה share screen. ענן חינוכי, אתם רואים תוכנית התקשוב, תסתכלו טוב. אני מראה לכם שאלתם על הנושא של פיזה. יש לכם אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית בהיבחנות מתוקשבת. רואים את הקישור הזה? הוא מתחת לאוריינות דיגיטלית. יש לכם אתר משימות אוריינות מתוקשבות. וגם מתחתיו היה סרטון הדרכה. אני צריכה להיכנס עם הסיסמה שלי, נראה לי שהחלפתי אותה היום. נראה שהוא ייכנס. לא, החלפתי את הסיסמה היום. תאמינו לי שאני מחזיקה את המיקרופון ביד.
מה שאנחנו נעשה, תיכנסו דרך האתר המשימות אורניות, אתם פשוט נכנסים דרך זה. הייתי מקלידה את הסיסמה, אבל זה דורש שלוש פעולות, וכיוון שהמיקרופון תופס את היד השמאלית שלי, אז אני לא אוכל לעשות את זה. אם יש שאלות נוספות, המושגים באתר ובטבלה אינם זהים. הטבלה היא העתק מדויק של הטבלאות בתוכנית. אז תיכנסי לטבלאות בתוכנית ואז תראי שזה זהה. איך ניתן לשייך משימות לתלמידים? המשימות את מתכוונת של פיזה, נכון? נעמה. המשימות של פיזה. המשימות של פיזה, אם אני לא טועה, את שלחת אליהם קישור והם נרשמים דרך היוזר שלהם. הילדים צריכים להיכנס עם הסיסמה שלהם, זו סיסמה אחידה. את יכולה לשלוח להם קישור, הם עוברים דרך האתר הזה של הסיסמה האחידה, ואז הם נכנסים ועושים את הפעילות. את פשוט שולחת להם קישור. או אומרת להם את שם המשימה ושולחת להם קישור כללי לסביבה. זה גם כן אפשרי. ואז יש לכם מאורגן. בסדר? עניתי לך על השאלה. הנעמה זה שאלות לא אליי, את יודעת את זה? אבל אנחנו נדאג לתת לך מענה. הפיקוח, המפקחים יודעים על זה, מה לדאוג. את יכולה לשאול אותם, הם מאוד מעודכנים. אז תכתבי לי מייל, אני אתן לך תשובות מסודרות. בסדר? יש גילה לוי, תסדר לך את זה יפה. ויש לך גם סרטון. אם תסתכלי, בקישור שרגע הראיתי, יש סרטון ותוכלי לקבל. אבל אם תשלחי לי מייל, אני שולחת לך תשובה מסודרת. בסדר? אז אם אין עוד שאלות ספציפיות לנושא שלנו, אז אני אאחל לכם לילה טוב, כי הגיע 9:15. ולהתראות השיעור הבא, את השיעור הבא נותנת סיגל בן אמרם. ערב נעים.